יאללה. אתה עושה מקום ראשון? נראה לי אני... איך מקום ראשון? מי אתה בוחר ראשון? נראה לי איפה מקום אתה שלי. שם אתמול? למה אני... אשר. לא, זה דירוג השחקנים במונדיאל. לא, אשר. זה דירוג השחקנים במונדיאל. ניתן לו 5. לא. ויניסיוס היה לו מונדיאל טוב. לא, אני אתן לו 6. 4. לא, מסי באמת הגוב. אוקיי, קיליאן מקום שלישי. 6. לא, 6. אוקיי. 8. קווין רימו. 2. 9, אין מה לעשות. 10. יאללה, בוא נעשה עוד משהו. יאללה, עכשיו אני עושה דירוג שחקנים. אבל זה דירוג השחקנים שהיו במונדיאל. נו, נכון. מי היה כאילו טוב? כן. אנחנו עושים מי הטובים. זה הכי טוב לך, ו10 זה הכי גרוע. אוקיי, בוא נשים אותו 3. אני לא יודע, היה לו סבבה כאן. 9. זה מודריץ', לא ראיתי אותו. לא ראיתי את המשחקים שלו, אז 9. 8. אני לא יודע. טוב, אני אהיה גבר. גם כאילו, סתם נוכל ישראל, אבל מה נעשה? הוא היה טוב במונדיאל, אנחנו עושים לפי הטוב. אוי, אני לא יודע אם זה 2 או 1, כי לא היה לי מונדיאל. אתה חייב. טוב, יאללה. נכון. אהלנד 4. רונלדו, מה, 2? לא, הוא לא היה לו מונדיאל כל כך טוב. והוא גם לא נגע בכדור. 10 לפחות. 9. כן, מקום שני. הוא היה שחקן מטורף. הוא שחקן פסיכי. כן, הוא היה יותר טוב מנעימר. מה זה? מה זה הדבר הזה? יאללה, בוא נבחר. מה? בוא שנינו. אין לי מושג מה זה. יאללה, אז לא. אז בוא נעשה. חכה, אני אעשה. מה זה? סתם תבחר, מה זה השטות הזאת? אתה מראה לך את הרגליים. יאללה, בוא נראה מה יזכה במונדיאל, למרות ש... אני רוצה ארגנטינה. בוא נראה מי יזכה במונדיאל, למרות שראינו מי יזכה במונדיאל. אז בוא נראה, כולם יודעים, בלגיה זכתה במונדיאל. אבל אתם יודעים. חבר שלי עושה. חלק 2, חבר שלי עושה. פורטוגל זכתה. יופי, רציתי גם. אם ארגנטינה לא הייתה מנצחת. אתה יכול לעשות סרטון שאתה כאילו מדבר על כולם יודעים שספרד תנצח, אתם יודעים. משי עולה. יאללה, בוא נראה אם רונלדו... האם רונלדו יבקיע את הגול? יאללה, בוא נעשה לחיבור. יאללה, לאן נבעט? למה אתה לא רואה את זה? תסתכל רגע. ימינה למטה. תסתכל רגע, נו. יש! חכה. דקה, חיבור.